לפעמים אנחנו נמצאים במצב שאנחנו צריכים איזו ישועה גדולה. הרבה פעמים זה קורה בעניין פרנסה, בעניין של זיווג, בעניין של חינוך הילדים. אנחנו מגיעים למציאות שאנחנו צריכים ישועה. אומר רבנו, איך יזכה האדם להמשיך על עצמו ישועה? אומר רבנו שתי עצות, אומר יותר, אבל שתי עצות יסודיות, אומר. כאשר אדם מקבל את הצער, את הצמצומים, את האיסורים שעוברים עליו, הוא מקבל את זה באהבה, הוא מקבל את זה בשמחה, אין לך דבר יותר גדול להמשיך ישועה על האדם, כאשר האדם מקבל את מה שעובר עליו בשמחה ובאהבה. לכל אחד מאיתנו יש דברים שלא נוחים לנו, לא נעימים לנו, והיינו מעדיפים שזה לא יהיה בחיים שלנו. אבל אם אדם זוכה להבין שהדברים הלא נעימים, הדברים המצערים, הקשיים שאנחנו מתמודדים איתם, הם לטובתנו, ולכן, בגלל שזה לטובתנו הנצחית, אנחנו מקבלים את זה באהבה, על ידי זה אדם זוכה להמשיך על עצמו אור של ישועות. דבר נוסף, ככל שאדם זוכה להתבודד ולדבר עם השם, על ידי זה אדם זוכה לישועה. ולהתבודד, אם אדם יכול לצאת מהעיר או להיות לבד באיזשהו מקום, מה טוב. אבל לפעמים זה קשה. לכן צריך גם לקיים ובלכתך בדרך, בכל מקום ובשכבך ובקומך, להשתדל. אדם לבד, יש לו זמן, תדבר עם הקדוש ברוך הוא. במקום לרוץ לכל מיני דמיונות של המדיה, טוב להתרגל ולהתחבר עם הנקודה של שיחה עם השם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.